גם כשאת בוכה את כל כך יפה, כמה אהבה יש בך נשמה, גם כשאת שמחה את תמיד יפה. מה שאני רוצה להראות לכם שהיושרה מול הלקוחה מאוד מאוד חשובה. הלקוחה נשבר לה ציפורן, אבל יש לה את האורך שלה והיא רוצה ציפורניים קצרות. זה לא נכון שאני אקצר את זה ואני אבנה לה ציפורן ואני אגבה ממנה תשלום. אני יודעת שיש בונות ציפורניים שלא גובות על תיקונים, אבל מרבית בונות הציפורניים גובות על תיקונים, וזה לא נכון. אני מרגישה שאני גוזלת לכסף. היושרה שלכם מול הלקוחה מאוד מאוד חשובה, האמינות הזאת כשאתם אומרות לה שאתם לא גובות לכסף אלא פשוט עושות לה ציפוי, ואז אני מתאימה אותה ליתר הציפורניים באותו מחיר של מילוי. זאת אומרת, אני לא גובה לה על תיקון ציפורן. עכשיו, איך אני עושה את זה? איך אני מביאה אותה לאותו מצב? אני עובדת כמובן, כמו שאתן יודעות, בשיטה משולבת. אני מורחת פעם אחת דבק, ואז בעצם אני עושה ללקוחה ציפוי על הציפורן הטבעית. כבר חיזקתי אותה, אני עושה שוב. מכאן מורחת, היא מקבלת מראה גם טבעי יותר. ואת השאר אני אסדר עם מכחול. והנה ציפיתי לה את הציפורן באותו מחיר, לא גביתי לה כסף, ואני מבטיחה לכם שהלקוחה הזאת תזכור לכם את זה. כי הרבה מהלקוחות לא מבינות והן ישר אומרות, מה, את לא בונה לי ציפורן? אז אני אומרת, לא, אני מצילה לך אותה, כי את באת כבר עם האורך שלך. הרי למה אנחנו שמות טיפס? לקבל אורך, לא לקבל חוזק. אז ברגע שיש לה אורך, אני לא צריכה, ואני יודעת שאני חופרת, אבל אני אוהבת להסביר לכם כל דבר. מעט נוזל אקריל לייבוש, כמו שאתן יודעות, ואני בונה לה במכחול. האוזן כאן שמוטה, אני הולכת לסדר אותה. אני שמה כדור במרכז, אוזן, אוזן. אני הופכת את היד, ואני מחליקה את החומר כלפי מעלה. והנה קיבלתי ציפורן שנראית כמו ציפורן בנויה, אבל היא טבעית. ואז אני שמה עוד כדור אחד כאן, כאילו שאני עושה מילוי, וממזגת את שני הכדורים יחד, ותסתכלו. היא נראית אפילו יותר יפה מציפורן בנויה. אז לא צריך להדביק טיפס, לשאף לאפס, ולבנות מחדש, וגם לגבות כסף מהלקוחה. את כל השאר אני כבר אסדר עם פצירה, ואני אמשיך לעשות לה מילוי. רגע. רגע. זהו, תעשי ככה סיבני. זה מי גוף. לא יודעת אם את יודעת, אני בדרך כלל שמה את זה לכל לקוחה. מדהים. וסידני, תודה רבה רבה רבה. מאוד מאוד נהניתי לעשות את העבודה. אני מקווה שגם את נהנית. ובנות, זאת העבודה. תראו את הגודלים, רגע. תראו את הגודלים, כמה הם יפים, מהממת עם הפרחים. ואני מקווה מאוד שנהניתם כמו שאני...